נכון שלפני שקניתם את המניה הראשונה שלכם, או השקעתם בחברה הראשונה שלכם, הסבירו לכם כמה מניות זה אפשר להפסיד מזה, וכמה זה קשה וכמה זה מסובך, ופתאום כשעשיתם את זה בפעם הראשונה הבנתם שהשד לא כזה נורא. אז בווידאו הזה אני אנסה להוסיף לכם עוד כלי לארגז הכלים, וזה להבין מתוך אופציות לאן מניה בטווח זמן קצר הולכת לזוז. נדבר מה זה אומר לקנות מניה, מה זה אומר לקנות מניה במה שנקרא Out of the Money, מחוץ לכסף. מה זה אומר אופציה, איזה אפשרויות זה נותן לי, וכמובן זה יאפשר לכולנו פשוט להיות משקיעים יותר טובים. אז מוכנים לזה? קדימה. מתחילים! מה המצב חברים? תודה שחזרתם, ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה הוא כמובן דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. כן, כן, אתם יודעים שעכשיו אנחנו ניגש לעמוד היוטיוב שלנו, שממש, ממש, ממש מתקרב לשלושת אלפים צופים רשומים, פשוט מדהים מדהים מדהים, וכמובן אני אשמח מאוד שאם הגעתם לערוץ הזה ועוד לא נרשמתם, הזדמנות מצוינת ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, כמובן מיד אחרי זה יופיע הפעמון, תוכלו לסמן הכל, ככה תוכלו לקבל הת כל פעם שאני מעלה וידאו חדש, דרך אגב אם אתם חדשים בערוץ יש פה אולי כבר מעל 160 וידאויים שונים בנושאים שונים מחברות ספציפיות לניתוח מניות, לניתוח חברות, לחדשות שאני מעלה כל כמה ימים וכמובן הרבה מאוד תוכן לאיך להיות משקיעים יותר טובים וכל זה נמצא מסודר בעמוד שאתם יכולים לראות פה דרך אגב אם אתם רוצים לשדרג את יכולות המסחר שלכם, את יכולות ההשקעה וכמובן להיות שותפים לקהילה שלנו שגדלה בדיסקורד אתם מוזמנים כמובן ללכת ל... לערוץ הפטריון, להירשם לאחד המסלולים שיש לנו שיאפשרו לכם גם להצטרף לקהילת הדיסקורד, גם לראות כל מיני רעיונות השקעה חדשים, לדבר עם אנשים כמוני וכמוכם וגם כמובן אני שם כל הזמן כדי לקבל רעיונות על השקעה ואם אתם מצטרפים למסלול המתקדם לא גם לקבל התראות מהבוט רדיטיקס שלנו שמאפשר לנו לנבא תנועות של מניות. דרך אגב סתם לשתף אתכם, יש לנו באחד הערוצים בדיסקורד, הדיסקורד זה כמו וואטסאפ למלא נושאים, יש לנו באחד הערוצים אפילו ערוץ לטריידים מוצלחים, שחבר'ה מהקהילה מעלים שם כל מיני הצלחות שהם עשו ומשתפים ואנחנו עוזרים אחד לשני למצוא רעיונות השקעה חדשים, כשהכל ברוח חיובית וכמובן אחד עוזר לשני להתפתח ולהיות משקיע או סוחר יותר טוב או סוחרת או משקיעה יותר טובה. אז זאת הזדמנות, אתם מוזמנים. אוקיי, אז בואו נתחיל רגע בדיסקליימר בסיסי. הווידאו הזה לא מתיימר ללמד על אופציות כמובן, כל מה שאני רוצה לעשות זה לאפשר לכם לקבל כלי נוסף לסט הכלים שלכם כדי לקבל החלטות יותר טובות או הבנה יותר טובה בין אם לפני הגדלת פוזיציה במניה או בהשקעה או לחילופין יציאה כי משהו רע עומד לקרות. למה בכלל אופציות רלוונטיות? אז בואו נדבר רגע על הגופים הגדולים אותם מוסדיים שמחזיקים תיקים של עשרות מאות ומיליוני דולרים בעצם כשהם מחזיקים תיק בגלל אירועי מס, בגלל הדרך שבה הפורטפוליו הם בנויים, הם לא נוטים למכור ולקנות יותר מדי מניות בתיק שלהם. תחשבו על התיק שלהם על הפורטפוליו כמו ETF בעצם. כמה פעמים ה-ETF או תעודת הסל משנה את המרכיבים מלמטה? כמעט ולא. יופי. עכשיו בוא נניח שאותו גוף השקעה מזהה הזדמנות מאוד מהירה שעשויה לקרות. מניה מסוימת שנמצאת או לא נמצאת בתיק הולכת לעשות עלייה מאוד מאוד מהירה או לחילופין ירידה מאוד מאוד מהירה. אותו גוף השקעה יכול כמובן לקנות עוד מניות ואז מה שקורה הוא מאבד את האיזון בתוך הפורטפוליו ואת זה בדרך כלל הם לא עושים. אז מה הם עושים? הם משתמשים בכלי שנקרא אופציות שזה בעצם אפשרות ליהנות מתנועה מאוד מאוד מהירה של מניה בלי עכשיו לשנות את המילה אופציות. אז זה היה הסבר ממש ממש בקצרה על בכלל למה משתמשים באופציות, למה זה כלי מסחר. התשתית של זה היא בדיוק אותו דבר כמו מניות, לצורך העניין מחזיקים חוזה על מניות, מנתחים טכני בדיוק אותו דבר, זאת אומרת אותו דבר, רק זה שיטת משחק שונה. אז בואו נדבר על שיטת המשחק, ממה היא מורכבת. אז קודם כל היא מורכבת משני צדדים. צד א' וצד ב'. צד א' חושב שהקבוצה שלו תנצח. או המניה תעשה תנועה מסוימת, וצד ב' חושב הפוך ממנו. דוגמה הכי פשוטה, קחו את קבוצת הכדורסל של ברוקלי נץ, משחקת נגד קבוצת הכדורסל של אלי LA לייקרס, או ברצלונה משחקת נגד ריאל מדריד, זה לא באמת משנה. יש שני צדדים. בכדורסל, בשונה מכדורגל, יש תוצאה אחת, והיא ניצחון. זאת אומרת שהמשחק לא יכול להסתיים בשוויון. מישהו צריך לצאת אה, מנצח. ולכן כשהאוהדים של ברוקלי נץ מאמינים שברוקלי נץ ינצחו הם מאמינים בעצם שברוקלי נץ יגיעו למחיר גבוה יותר. מצד שני האוהדים של אלי לקר כשהם חושבים שהקבוצה שלהם תנצח הם מאמינים הפוך. אוקיי? אז הרעיון זה תמיד יש שני צדדים שמאזנים אחד את השני. עכשיו מה המשמעות מבחינת אופציות? המשמעות מבחינת אופציות או מה אנחנו צריכים להסתכל באופציות. אז קודם כל כל מה שאני מסביר כמובן זה אופציות אמריקאיות בבורסה האמריקאית יכול להיות שבבורסה באירופה או בישראל זה מת אז אני מסביר שוב, רק על וול סטריט, רק על אופציות האמריקאיות. אז קודם כל לכל אופציה, שזה חוזה בין שני צדדים, יש, נקרא לזה, תאריך פקיעה. תאריך פקיעה בחברות הגדולות, חברות שנסחרות עם נפח גדול, בדרך כלל כל יום שישי, שעה לפני סיום מסחר, נרשום פה סיום מסחר. אוקיי? זה דבר ראשון שאתם צריכים לדעת, למה זה חשוב. כי ככל שמתקרבים לתאריך פקיעה, כמו משחק, ככל שהמשחק מתקרב יותר לסוף, התוצאה כבר די ברורה, ואז הערך של האופציה, או הערך של ההימור הזה, מצטמצמת. למה? כי כבר יודעים את התוצאה, זה כבר לא חוכמה גדולה שלייקרס לייקרס ינצחו או הנץ ינצחו, אם ההפרש הוא 20 הפרש, נכון? זה כבר לא חוכמה, כבר אף אחד לא באמת ישלם על זה הרבה כסף. מה זה הישלם על זה הרבה כסף? ואתם שואלים אותי הרבה פעמים בתגובות, מה זה אומר? זה אותה פרמיה. מה זה הפרמיה או פרימיום, כמו שזה נקרא? זה בעצם מחיר החוזה בין שני הצדדים. כמה צד אחד משלם לצד השני על החוזה הזה? כמה ההימור הזה בווינר או כל דבר אחר שכמובן מכירים? אז זה הפרמיה, זה הדבר השני שאנחנו צריכים להכיר. אוקיי, אותם פרימיומס. זה הדבר השני. דבר השלישי כמובן, והאמת אולי הוא לפני, זה לא לפי סדר חשיבות, זה האם אנחנו מאמינים בקול או בפוט. מה ההבדל ביניהם? אם מחיר NVIDIA בסיום המסחר הוא 228, רגע אני אחליף את זה בחזרה לעט, הוא 228.43, מי שיקנה כל יאמין שהמחיר הזה יעלה, מי שיקנה פוט יאמין שהמחיר הזה ירד. עכשיו למה אני אומר יאמין? כי בעצם הם חושבים מה יקרה בעתיד, הם יכול להיות שהם ניתחו את זה טכנית, עשו... Uh, התנגדות ותמיכה, כל מיני משפחים כאלה ומשפחים אחרים ופיבונאצ'י וגנטו ליינס ולא משנה איזה ניתוח טכני הם עשו, בסופו של יום הם הגיעו למסקנה שזה מה שהולך לקרות. עכשיו אז זה מה שהולך לקרות יכול להיות ב-0.5%, יכול להיות ב-1% ויכול להיות ב-44% בטווח זמן של שבועיים. הכל יכול להיות כי בעצם כל אחד יש לו את הניתוח שלו או יש לה את הניתוח שלה. אוקיי? אז קול זה אומר למעלה, פוט זה אומר למטה. זה הדבר השני שאנחנו צריכים, השלישי שאנחנו צריכים לדעת. הדבר הרביעי זה בעצם, וזה מושג שאני משתמש בו הרבה פעמים והוא לא תמיד ברור, האם הם קונים את החוזה הזה במחיר, נקרא לזה at the money, at the money" זה אומר במחיר שהמניה נמצאת בה היום, זאת אומרת שהם מצפים לתנועה קטנה, לא לתנועה משמעותית. או שהם קונים את זה במחיר הרבה יותר גבוה. בואו ניקח את Nvidia שוב לדוגמה, אמרנו 228.43 נגיד, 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 אני מעריך שתוך שבועיים היא תהיה 250. אז אין לי מה לקנות את זה עכשיו ב-228, להפך, אני אקנה... אופציה שאומרת שהיא תגיע ל-250 דולר, למה? כי האופציה, הפרמיה תהיה זולה יותר והרווח שלי יהיה גדול יותר. אם היא זולה יותר, אני יכול לקנות הרבה יותר חוזים באותו סכום ואז כשהתנועה הזאת קורת, אני מרוויח יותר. אני מקווה שלא בלבלתי אתכם עד עכשיו כי אותו דבר קורה הפוך. אם אני מאמין שאינווידיה תגיע ל-200 דולר אין לי מה לקנות אותה ב-228, אני אחכה ואקנה אותה ב-200 אני, אני לא דולר, מה שאז שני המקרים האלה נקראים Out of the money, מחוץ לכסף, דרך אגב, עוד מעט נראה, רק כדי שאתם תכירו, ככל שמתרחקים מהמחיר, וזה לבד אפשר להבין מההיגיון, הסיכוי שזה יקרה, יורד. אוקיי, איך נקרא הסיכוי, וראינו את זה באחד הווידאויים הקודמים, הסיכוי הזה, אותו סיכוי, עוד פעם זה השתנה עת, הסיכוי הזה נקרא Delta, נראה את זה עוד מעט במרקט קמיליון, million. זה הסיכוי. והדבר האחרון שמעניין אותנו, כמו תמיד, ווליום, ווליום, ווליום. כן, ווליום, בואו נרשום פה 4. ווליום. למה ווליום חשוב? כי ככל שיש יותר אנשים שמתעניינים במניה, ככל שיש יותר אנשים שקונים את האופציה בכיוון מסוים, ככה אנחנו מסיקים שתהיה תנועה. עכשיו סיימנו עם התיאוריה, בואו נצלול פנימה ונראה. אז אמרנו, דיברנו על מניית Nvidia, נכון? Nvidia נסחרת ב-228.43, נכון לזמן הקלטת הווידאו הזה כמובן. ונלך עכשיו לאתר שנקרא מרקט קמיליון, זה אתר חינמי לחלוטין, אפשר לראות את אותם דברים גם ביאו פייננס ובעוד אתרים אחרים, הם כולם יראו את אותם מספרים. זאת אומרת שאין פה איזה מספרים שונים בין אתרים, אבל רגע, בואו נעבור ונראה. זוכרים את אנווידיה? מצד שמאל פה, יש את אותם תאריכי פקיעה. זוכרים, התחלנו בתאריך פקיעה? תאריך פקיעה זה בעצם בואו נסגור את זה, וכמו שאמרו לי פעם, כדאי שאני אסמן עם העט, אז בואו נעלה את העט. תאריך פקיעה זה בעצם מתי החוזה הזה חייב להתממש, אחרת הוא פוקע, כבר לא שווה כלום. אוקיי? אז זה תאריכי הפקיעה. NVIDIA, כיוון שהיא מנייה גדולה, יש לה תאריכי פקיעה כל שבוע. יהיו מניות שיש במסחר מסחר הרבה יותר קטן, שתאריכי הפקיעה כל חודש, זה בדרך כלל מניות עם, עם נפח מסחר קטן יותר, אבל NVIDIA, כמו שאנחנו רואים, יש כל שבוע, במקרה של מרקט קמיליון, ואתם יודעים מה, אני אגדיל אפילו את הזום, בואו נראה מה זה יעשה לתצוגה כשאני עושה את זה. בואו אז במקרה אה, של NVIDIA אפילו זה מסמן לנו פה בשרשור האם יש איזה אירוע שאולי ישפיע כמובן על ערך אז פה אנחנו רואים, בואו נלך לאופציות שפוקעות ב-10 לספטמבר. אוקיי, אמרנו מחיר מניית NVIDIA 228.47, אתם יכולים לראות פה באזור הזה, סליחה שעכבר זה, בואו ניקח, נ, נסמן את האזור. האזור הזה, זה האזור שנקרא at the money, בכסף. נכון? כי מה לעשות, אם היא 228, 225 ו-230 זה בכסף. אם אתם מתחת למחיר הזה, זה אומר שכבר אתם קונים מניה או קונים אופציה in the money בתוך הכסף, ואם אתם מחוץ, אתם out of the money. מה זאת אומרת? בואו נחזור לדוגמה. אם אמרתי שאני חושב ש תגיע ל-250, אז זאת השורה שמעניינת אותי. אוקיי? עכשיו בואו נדבר על השורה הזאת של 250 והיא דוגמה, NVIDIA להערכתי לא תגיע בסוף שבוע הבא ל250 אז רק דוגמה כדי להסביר. אוקיי, מה השורה הזאת אומרת לי? קודם כל, נחזיר את הסמן, היא אומרת לי כמה דברים. היא אומרת לי במחיר של 250, אוקיי, המחיר של האופציה, אופציה מתחתיה זה חוזה שמכיל 100 מניות שונות ולכן כל מספר שאתם רואים פה במחיר צריך לכפול ב-100. תעזבו את, את המנגנון הזה של המאה, הוא פחות רלוונטי להסבר, אבל תזכרו, תמיד מכפילים במאה. אז עולה, כדי להיכנס לאופציה הזאת, 16 דולר, למה 16? כי אני כופל את המספר הזה במאה. 16 דולר עולה לחוזה אחד, אוקיי? אני רואה פה את הווליום, הווליום הוא שכרגע, יש 3,235 חוזים כאלה שמסתובבים. דרך אגב, אתם יכולים לראות שרוב החוזים בכלל הם סביב בין 10,000 ל-17,000, זאת אומרת שהשוק צופה. שאינווידיה כן תזוז לאזור 235 237 וחצי. דרך אגב, שאלתם לאן היא תגיע שבוע הבא? תראו מה השוק חושב. השוק חושב שהיא תגיע לאזור הזה. דרך אגב, לא בטוח שזה יקרה, אבל ככה השוק חושב. והדבר האחרון זה אותו דלתא, בואו אני אסמן אותו עכשיו, אני אחזור לסמן. זה הדלתא. שימו לב מה אחוז הסיכוי שהיא תגיע ל-250. אם לא יקרה אירוע מטורף, יש שלושה אחוז סיכוי. 0.03 זה 3% סיכוי שזה יקרה עם NVIDIA. זה כשאני קונה כל, דרך אגב, תמונת הראי של זה, זה פוט. מה זה פוט? אני אמחוק את מה שציירתי פה ונעשה את אותו דבר. ושוב, אני ממש מקווה שלא בלבלתי אתכם עד עכשיו. אם כן, אפשר לעצור ולחזור קצת אחורה. אז נעשה את אותו דבר עם פוט. זה המחיר, לא השתנה כלום. עכשיו, אני מאמין שמניית NVIDIA הולכת להתרסק כלפי מטה. אני מאמין, נכון? שהיא תגיע למה אמרנו? 200? טוב, יש לי פה 210, אני אשתמש לי ל-210. נגיד, אני מאמין שהיא תגיע ל-210. אותו רעיון, אוקיי? יעלה לי 24 סנט כפול 100, זה 24 דולר, אוקיי? יעלה לי, או יותר נכון אסקי 25, יעלה לי 25 דולר. הווליום הוא 1135, דרך אגב, אתם זוכרים מה היה הווליום הקודם? כמה הוא היה? 7,000 או משהו כזה? עכשיו זה 1,100, זאת אומרת יש פחות סיכוי שזה יקרה. והדלתא עומד על 5%, אז כאילו יש יותר אחוז, אבל יש הרבה פחות ווליום. זאת אומרת שהשוק מעריך אחרי. אחרת. אוקיי, אז זה ההסבר בעצם מה אנחנו רואים פה בשרשור. מה נותן לנו מה שאני מראה כל פעם בווידאואים, בואו נמחק את זה קודם, כל פעם בווידאואים כדי להבין תנועה של מניה, ושוב לקחתי את NVIDIA כדוגמה, אני אעלה את זה פה. העליתי את זה בגדול כדי שכולם נוכל לראות. בעצם אני, אני בא ורואה איך הפלואו שקרה מתחת, בצנרת של האופציות, מה הוא מצביע. אז נתחיל דבר דבר. קודם כל הוא מצביע שהרבה יותר אנשים קונים קולים מפוטים. מה זה אומר? זה אומר שתנועת המנייה, כפי הנראה, היא תנועה כלפי מעלה. זה אחד. שתיים, אנחנו רואים שחצי מהקניות הם out of the money. והשאר הם אין דה מאני, זוכרים מה זה אין דה מאני? אין דה מאני זה כבר במחיר הנוכחי. אאוט אוף דה מאני זה מאמינים שהיא תזוז לאחד הכיוונים. כשהרוב זה קולים, מאמינים שהיא תזוז כלפי מעלה. וכמובן, בייס וסלס זה יותר קשור לדרך שבה אנשים משתמשים באופציות. לא, לא הסברתי את זה, תעזבו את זה. זה <laughs> אולי לפעם הבאה, זה אחד הדרכים דרך אגב לייצר הכנסה מאופציות, אבל שוב, לא רוצה לבלבל, נחזור לזה. פרימיומס זוכרים דיברנו צריך לשלם עמלה על הדבר הזה, דרך אגב אותה עמלה אפשר לקבל חזרה אם אני מוכר את האופציה מוקדם מספיק. אז בפרימיוז אתם יכולים לראות ששילמו מעל 19 מיליון דולר על פרימיומים שמדברים על זה שהמניה תעלה, על פרימיום סקול, מצד שני רק 3 מיליון דולר על פרימיום פוט, שוב האינדיקציה מדברת באופן נורא נורא ברור או מאוד מאוד ברור שזה כיוון כלפי מעלה, ווליום כנ"ל, שימו לב, 41.5 אלף, לעומת 4.5 אלף, ווליום הרבה יותר גבוה, open interest, לא דיברתי על זה עד עכשיו, זה בעצם כמה אנשים עוד מתעניינים בלקנות אופציה, איך הם מתעניינים ולא קונים, כי הם לא מוכנים לקנות, ב, אתם זוכרים, ראינו 15 סנט, שזה 15 דולר, הם רוצים לשלם פחות, הם בררנים, הם אולי לא מוכנים לשלם כל מחיר, ולכן זה ה-open interest. גם כאן, שימו לב, יש הרבה יותר אנשים שמעוניינים. לקנות את NVIDIA מאשר, לקנות את כל על NVIDIA מאשר פוט על NVIDIA. אז כל האינדיקציות על NVIDIA, וזה נכון להרגע הרצתי את זה, זאת אומרת זה לא איזה משהו היסטורי, נכון להרגע, או לפחות לש... לימים הקרובים, התנועה שזוהתה עד כה במערכת אומרת NVIDIA בכיוון למעלה. האם זה יקרה? לא בטוח, אבל זה כרגע התנועה, שם האנשים שמים את הכסף. דרך אגב, אם זה לא יקרה, אם יתנוע נגיד במשך שבוע, בצורה הפוכה ותרד, לא יודע מה, יקרה איזה משהו ותרד הרבה מאוד מהכסף הזה, מה-19.5 מיליון פוף, ייעלם, לאן הוא ייעלם? הוא יעבור לאנשים האלה שאמרו שהיא תרד. בסדר? תזכרו זה מאזן אחד את השני. ועכשיו אנחנו רואים פה בעצם כל קבוצה, כל קבוצה מסמלת סוף שבוע יום שישי. זה היום שישי הנוכחי, הוא כבר קרה, זה שבוע הבא. זה עוד שבועיים, עוד שלושה, עוד ארבעה, עוד חמישה, הבנתם את זה לבד. ובעצם אנחנו יכולים לראות שליום שישי הזה היה צפי שתהיה תנועה כלפי מעלה. בואו נראה מה עשתה המנייה ביום שישי. שימו לב, סלחו לי על הקשקושים, באמת עלתה בשני אחוז. או, אופציות צפוי, זה נכון. נחזור לפה. אתם יודעים, אני אמחוק את הקשקושים ואז יהיה אפשר לראות את זה כשאנחנו מזזים למנייה. טק טק, כן, תימחק. ואלה, גם כן, יופי, ואלה, אוקיי. מה לשבוע הבא צפוי? זה שבוע הבא, אפשר להבין לבד. הירוק הרבה יותר גבוה מהאדום, זאת אומרת שתנועת המניות הצפויה ל או התנועה של מניית NVIDIA, אתם יכולים להבין שלשבוע הבא יש צפי שהיא תעלה כלפי מעלה. דרך אגב, לאן היא תעלה? אפשר כמובן לראות את זה בדוח אחר שאנחנו מריצים בדיסקורד שלנו, אני פחות אסבך, אבל ממש אפשר לראות איפה... אנשים שמים את ה-out of the money, את המחיר שהם חושבים שאינווידיה תגיע אליו, אוקיי? Okay? ואפשר לראות, אם אנחנו מסתכלים בחמישה ימים האחרונים, שאינווידיה תכלס בשבוע האחרון לא זזה יותר מדי, אבל ביום שישי, כמו שחזו האופציות, היא עלתה, דרך אגב, לפי איך שנראה תנועת האופציות, שבוע הבא יהיה שבוע חיובי לאינווידיה. כמה חיובי אני לא יודע, אבל יהיה חיובי, אוקיי? Okay? וככה בעצם, לפני שאתם נכנסים להשקעה, באיזושהי מניה, בין אם אתם בקבוצת הדיסקורד שלנו, או נכנסים למרקט קמיליון, או יאו פייננס, או כל דבר, אתם יכולים לדעת לאיזה כיוון הולכת המניה. עכשיו בואו ניכנס רגע לדיסקורד, ונעשה את אותה בדיקה, לא מתחילים כאן, סליחה, for videos, ובואו נבדוק את אותה בדיקה, אני אחפש את הפקודה ה... המתאימה, כי אני לא זוכר אותה בעל פה, הנה, ואנחנו רוצים, לא, אני רוצה open interest, בואו נמצא את open interest, רק שנייה, יש לי פה, כמו שאתם רואים, יש הרבה מאוד אפשרויות. בבוטים שלנו, תסלחו לי שאני לא זוכר, הנה זה מה שחיפשתי, أو, אוקיי. אני רוצה לדעת על איזה מחירים אנשים מחפשים את Nvidia. NVDA. ושימו לב, עכשיו זה ייתן לי את התשובה. נפתח את זה בגדול. רגע, נגדיל את זה עוד יותר. נעביר את זה פשוט לטאב נפרד, ואז נוכל לראות את זה בקלות. أو, אוקיי. שימו לב, איפה אנשים בעיקר מחפשים את שמניית Nvidia תהיה? אתם יכולים לראות בבר הזה. הבר הזה נמצא פה, יש לנו פה open interest מאוד גבוה, שזה, זה באמת Nvidia, בואו נראה, שזה סביב מחיר, ה, בסביבות ה-200 דולר, זאת אומרת שיש לה תמיכה מאוד חזק, חזקה ב-200 דולר, את זה אנחנו יודעים היא כבר 228, נכון? יופי, אז בואו נמשיך. אז אם אמרנו שהיא פה, 228, איפשהו פה בקו הזה, תסתכלו מה קורה לה בהמשך הדרך. כמו שאתם יכולים לראות, ואני מקווה שרואים, את הקווים הירוקים פה, יש הרבה מאוד קווים ירוקים, סביב 250, וסביב 260, ואפילו סביב 301. דרך אגב, למתי זה לא אומר שלשבוע הבא, זה לשבועות הקרובים, אבל כן, אנחנו יכולים לראות שתנועת האופציות מרמזת לנו, של בכיוון חיובי. עכשיו, למה לקחתי את NVIDIA סתם? יכולתי לקחת כל מיני אחרת. אבל זה מאפשר לכם ולנו, דרך... מרקט קמיליון, או דרך הבוט שלנו, או דרך הדיסקורד, כל אחד והדרך שהוא מעדיף, באמת, זה חופשי לחלוטין פה, במרקט קמיליון, לעשות את אותה בדיקה, פשוט היא קצת יותר סיזיפית, זה הכל. וזה מאפשר לכל אחד מאיתנו לחזות מה תהיה תנועת המניה, במקרה הזה NVIDIA, אבל זה נכון לכל תנועת מניה, בין אם בטווח הזמן הקרוב, לטווח הזמן העתידי. עכשיו, מה זה אותם התראות שאני כל פעם מעלה בווידאו, אם אני בעצם מעלה התראות שהכסף החכם... שם הרבה מאוד כסף על תנועה מאוד מאוד מהירה. אם אתם זוכרים, התנועה שהייתה על מניות ה... ה... הקריפטו, או על מניות הקרוזים, או כל מיני התראות שכל הזמן מגיעות, הנה אני אעלה עוד איזה התראה שהגיעה, הנה בואו נסתכל על זה. הנה תסתכלו, כמה התראות שנכנסו ביום שישי לפני סיום המסחר, לדוגמה, יש 200 אלף דולר. שהעריכו שחברה שנקראת RKLB, במקרה זו חברה של רוקטס, uh, תעלה ב-44 תוך שבועיים. תוך שבועיים. עכשיו, אם זה יקרה או לא, אני לא יודע, אבל זה מסוג הדברים שאנחנו רוצים לדעת. למה? אני לא מושקע ב-RKLB, ואולי אני אושקע בה, אולי לא, אבל אם אני אראה את אותו דבר על חברה שאני מושקע בה, זה ייתן לי אינדיקציה טובה. מצד שני, אם אני אראה פתאום... שהשמיים מתקדרים ואני רואה הרבה מאוד אופציות שליליות על חברה שאני מושקע בה, אני יכול לעצור רגע. אז זה בעצם איך שוק האופציות יכול לאפשר לנו, כמשקיעים בכלל, במניות, לא קשור בכלל לקנות אופציות או למכור אופציות, להבין לאן מניה הולכת uh, קדימה. אז כרגיל, אני מקווה שסיפקתי לכם פרספקטיבה נוספת. אני אשמח מאוד שתרשמו לי בתיאור אם בלבלתי או הסברתי, אם הבהרתי או סיבכתי כל דבר אחר, אם אני צריך לעשות עוד וידאו שמסביר שוב את הוידאו שהסביר, או כל דבר אחר, זה יע וכרגיל אני ממש אשמח לראות אתכם גם בערוץ, כמובן רואים את הוידאוים ומשתתפים בוידאוים ומשתפים עם החברים בוידאוים כי אני לא יודע כמה ערוצים כאלה קיימים בשפה פשוטה בעברית שיכולים להסביר לכם את כל הדברים האלה וכמובן מי שרוצה מוזמן להצטרף לקהילה שלנו, ממש נשמח לקבל אתכם בידיים פתוחות. אז כרגיל חברים, עד הווידאו הבא, יאללה ביי.